ככה, לפני חצי שנה בערך כתבתי שיר שקוראים לו חוזר אליך אבא, והוא היה מאוד אישי, אז לא פרסמתי אותו, אבל השמעתי אותו לאבא שלי לא מזמן, והוא ממש אהב אותו, והוא אמר לי תפרסם אותו. אז אני עושה את זה עכשיו, וזה בשביל אבא שלי. עכשיו לא עשיתי אותו הרבה זמן, אז שכחתי את המילים, אז יש לי פה לעזרה, למקרה שאני לא זוכר, כאילו אני לא זוכר פשוט הכל. יאללה, בוא נתחיל. כל אותם שנים שדאגתי בלי סיבה, כל אותם ימים שחיפשתי מטרה, זוכר את הרגעים שנפלתי לתהום, אתה היית שם איתי גם בלילה בחלום, כי אתה שומע, רואה ויודע את כל המחשבות, הבקשות והתפילות בבוקר, ולכן כל יום מודה אני לך. עכשיו כותב עוד שיר מהנשמה, אז עכשיו אני חוזר הביתה אליך אבא, אל התפילה, רוצה כל יום להתקרב אליך, לקדושתך, לאמונה. נסה להניח בכל יום, מודה לך שוב על הכל, נפילות ועליות, הצלחות וכישלונות, ומוצא את המשמעות, האמונה, את השפיות, את היופי בבדידות, לבגוד לך. כי עברתי כבר הרבה מאז שעזבתי את הישיבה, פתאום הופיעו שאלות ולא הייתה לי את התשובה, חיפשתי הנאות, תאוות ומסיבות, כל יום זה כמה שוטים כדי לדבר קצת עם בנות, זה לא נתן לי שום דבר, רק להרגיש עוד ריקנות, אני לא יכול, אני לא מסוגל, איבדתי את השפיות, שיחקתי בקלפים וכתבתי עוד שירים, שכחתי בארון את הטלית והתפילים, ניסיתי כמה עבודות וכמה חודשים, נהייתי כבר חולה ואין את מי להאשים, ואז התחילו הפחדים, החרדות, הסיוטים, אני סובל ולא מדבר, שומר הכל עמוק בפנים, אז פסיכולוגית נחמדה, נראה לי שאני דפוק, בישיבה עברתי חרם, בבית ספר אלימות, והסיפור שלי עוד ארוך, אבל זה לא משנה היום, כשאני יודע שאתה איתי בכל זמן בכל מקום. אז עכשיו אני פונה אליך, לרחמך, לישועה, אמא לפי תהילתך, קידוש שמך, תפארתך. זהו, זה השיר. אבא, אני מקווה שאתה מאושר עכשיו.